לשמור על התקנון והסדר. אתה אורח כאן. אז מה אם אתה אבא שכול? יש אנשים שכולים אחרים. גם לי נהרגו 13 מבני משפחתי, ואני לא מתנהג כמוך. אני לא מתפרע. שני ילדים נהרגו במשפחתי, תן לנהל את זה. אני יודע לנהל את זה. תודה רבה. תודה רבה. אני מבקש מהמשמר שהמשפחות יעברו בבקשה. אני מבקש מכם לעבור בבקשה. המשמר, אביגדור, ראש המשמר. מהלל השהידים עומד פה ומדבר נגד אחים שכולים. אני אותך יכול... תפסיק. אנחנו צריכים להרגיע. מספיק. שידבר על ההורים שכולים ככה? מספיק.